שלום בנים בנות, תלמידים תלמידות פיזיקה מכניקה מכינות במספר 4. מתחילים. כדור שמסתו 0.5 קילוגרם נפע ממנוחה באוויר מגובה 10 מטר יחסית לקרקע מושלגת אופקית. הכדור חדר לקרקע מושלגת ונעצר בעומק 0.8 מטר. תנועת הכדור באוויר הייתה תנועה אנכית בתאוצה קבועה, וגם תנועת הכדור בשלג הייתה תנועה אנכית בתאוצה קבועה. גדלו הקבוע של כוח ההתנגדות, האוויר 0.6 ניוטון. אוקיי, שימו לב, לא צריך לפתור את הבעיה, צריך להבין מה קורה. צריך לכתוב נתונים ולצייר ציור. וזה בדיוק מה שאני עשיתי. אז ככה, קרקע, ופה שלג, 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 רוסיה, סיביר, אוקיי, דוב לבן. בקיצור, כדור שנמצא בגובה שאני סימנתי H, נופה. בבח, נכנס פה שלג. עומק פה, אני סימנתי דרך עוד H קטנה. אז בקיצור, כדור דדדדדדד, נכנס, נעצר. זה מה שקורה פה. הוא פלוס מינוס ברור, ויש פה אוויר. כן, שמפריע דווקא לגוף ליפול. זהו. עכשיו, הבעיה הזו זה שילוב של קינמטיקה ודינמיקה. קינמטיקה. ארבע נוסחאות שאנחנו צריכים לדעת באופן כללי. V שווה V0 עוד T, דלתא X, V0 פלוס V חלקי 2 כפול T, דלתא X V0T פלוס AT בריבוע חלקי 2, ודלתא X זה V בשנייה פחות V0 בשנייה חלקי 2A. זה קינמטיקה. ובדינמיקה היא עקרונית. כן, צריך לדעת שסכום של כל הכוחות זה מכפילה מסה לתאוצה. זה בעצם ביטוי מתמטי של חוק שני של ניוטון. אוקיי, נו בוא נתחיל. עכשיו לענות לשאלות. שאלה א', חשב את תאוצת הכדור באוויר. יפה. נו בוא נעשה חישוב תאוצת הגוף באוויר. קודם כל, באוויר, ואנחנו יודעים שיש התנגדות האוויר, זאת מילת המפתח, הנה. זאת אומרת, אנחנו עכשיו צריכים לצייר כוחות שפועלים לגוף בזמן הנפילה. נו, קודם כל, למה הוא נופל? בגלל שיש כוח הכובד. ויש התנגדות האוויר שמפריע לגוף ליפול, זהו. זהו, ציר אנחנו בוחרים כלפי מטה. בכיוון של תנועת הגוף, ויכולים לרשום שסכום הכוחות זה mg פחות f, mg חיובי, f שלילי, זה בעצם סיבה לתאוצה, נכון? כוח סיבה לתאוצה, כי תאוצה זה סכום הכוחות חלקי מסה, כוח סיבה לתאוצה, זאת אומרת אני רושם פה ma, ומכאן אנחנו צריכים למצוא את מה? תאוצה, תאוצה שווה mg פחות f חלקי מסה. g אנחנו לוקחים כ-10. מסה חצי, זאת אומרת חצי כפול 10 פחות 0.6 וחלקי מסה 0.5. ככה אנחנו יכולים למצוא את התאוצה. נו, כמה זה יוצא? 5,
חצי של 10, 5 פחות 0.6 זה 4.4, 4.4 חלקי חצי, מקבלים מספר פי 2 יותר זה 8.8 מטר שנייה, בריבוע, בבקשה. מצאתי, מה התאוצה? יפה, באוויר. שאלה בית, חשב את תאוצת הכדור בשלג. בואו נעשה את זה. אז פה עומק H. גוף שוחרר מפה. פה היה מהירות התחלתית. נופל בו המהירות המקסימלי. ואחר כך הוא מעיד כדי שלעצור. זאת אומרת פה מהירות 0. יפה. עומק יש. בואו לתרגם את הנוסחה הרביעית, אחלה של הנוסחה, כן, למצבנו. דלתא x זה h שווה בסוף זה 0, פחות מה בהתחלה זה מהירות v, v בשנייה חלקי 2a. זה תאוצה שאנחנו מחפשים. אבל גם כן פה יש תאוצה, בואו לסמן, תאוצה פה, אתם זוכרים 8.8, ופה תאוצה השנייה שאנחנו מחפשים כרגע, זאת אומרת 2A2, זאת אומרת תאוצה 2, זה בעצם מינוס V בשנייה, חלקי 2H, אבל אתם יודעים מה, פה אפשר לעשות טריק, אני מבין שגוף מעיד פה, זאת אומרת תאוצה שלילית, הנה, אם אני שם פה תאוצה שלילית, אני יודע ש-A2 זה תאוצה שלילית, אני יודע את זה מראש, אז מינוס מינוס מתבטל, כן, ואני מקבל פה פשוט V בשנייה חלקי 2H, אבל מראש אני יודע שזה תאוצה שלילית. אוקיי, זה יש, זה אנחנו מחפשים, אנחנו לא מכירים את ה-V. אבל יש עוד נוסחה, הנה היא, עד הנוסחה, רק בחלק הראשון, h שווה v בשנייה, פחות v0 בשנייה, אבל v0 פה היה מהירות התחלתית 0, וחלקי מה? 2a1. זאת אומרת v בשנייה, זה בעצם 2h a1. בואו נציף את זה לכאן. ובמקום v בשנייה אני רושם 2ha1 חלקי 2h. וואו, איזה יופי. 2-2 מצמצמים, ואנחנו מקבלים שתאוצה פה שלילית. הנה אתם זוכרים, זה בעצם h ל-h, a1. יפה. בואו נעשה חישוב. החישוב הוא 110 מטר שנייה בשנייה, מינוס, מינוס, זה בתשובה הסופית אני יכול להוסיף מינוס, כי אני ידעתי מראש התאוצה הזאת שלילית. אפשר לעשות איזשהו ויכוחים בין המורים, כן, שככה לא עושים, זה וזה, אבל זה ברור, אני חושב שכן. זהו. ממשיכים. שאלה ג', חשב את כוח התנגדות השלג בזמן תנועת הכדור בשלג. כוח התנגדות. יפה. אנחנו כבר מומחים גם כן בחלק התנועת הכדור בתוך השלג, חוק שני של ניוטון אף אחד לא ביטל. כדור בתוך השלג. כדור בתוך השלג. כוח הכובד פועל? פועל. התנגדות יש? יש. זה כוח התנגדות בחלק 2. זה היה באוויר קיר. סמיך. זהו? נכון? נכון. סכום הכוחות mg פחות f2. וגוף מעיד פה, זאת אומרת מינוס MA2, איפה שתאוצה היא שלילית, מינוס 110, זאת אומרת
F2 זה בעצם MG פלוס MA2. זהו. F2, מסה החוצה, G פלוס A2, 10 פלוס 110, 110 כפול חצי, יוצא 60 ניוטון. הנה זה פתרון. ברור למה פה מינוס? כי תוצאה A2 שלילית. אפשר לכתוב ככה, ואחר כך להציב לכאן מינוס 110. אבל אני אעשה את זה ככה. אוקיי? בתנאי שהמינוס כבר אני השתמשתי. אוקיי? אז בקיצור 60 ניוטון. ממשיכים. דלת, סרטט גרף תוצאה כפונקציה של זמן, כאשר כדור נע באוויר ובשלג. אוקיי. מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שבאוויר תוצאה A1 8.8 מטר שנייה בשנייה, ובשלג A2 מינוס 110 מטר שנייה בשנייה. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לצייר גרף A מטר שנייה בשנייה כפונקציה של זמן, בעצם אני יכול להגיד, אוקיי, תאוצה בחלק הראשון חיובית, הנה כדור נופל, ויציר אנחנו בוחרים ככה, תאוצה חיובית, 8.8, ואחרי איזשהו פרק זמן שעדיין זה לא מוכר לנו, כן, זה תאוצה מינוס 110. זאת אומרת, פה אני צריך לצייר, לא, שם. אוקיי, אז בקיצור, אני באופן איכותי רק לצייר. פה מינוס 110. הנה, פה תאוצה, ופה תאוצה. בעיה היא שאנחנו לא יודעים את הזמנים פה. אז אנחנו חייבים למצוא אותם. איך למצוא? קל ופשוט. אתם זוכרים? גוף נופל מגובה, 10 מטר. מהירות התחלתית 0. תאוצה כבר ידוע לנו. A-T בריבוע חלקי 2. זאת אומרת T זה שורש 2H חלקי A. נו, מסים 20. כי גובה זה 10, חלקי 8.8, ועושים חישוב. וואו! יוצא 1.5 שניות. אז זה פה 1.5. מצאתי. יפה. מה קורה עכשיו? עכשיו גוף נכנס לאן? לשלג. לשלג. יפה. ועובר 0.8 מטר. מעולה. זאת אומרת, הנה אני מצייר עכשיו, זה שלג. זה H. פה גוף נעצר. V שווה ל-0. פה היה לו מהירות. הנה זה כדור. כדור. פה היה לו מהירות. זאת אומרת, ה-H זה בעצם V0 פלוס V חלקי 2 כפול T. V0 זה כאילו V0 ברגע שהוא פוגע לשלג. פה הוא ניצר. זאת אומרת, למציאת ה-T אנחנו צריכים 2H לחלק ל-V0. נו, 2H יש אצלנו. מתקשרים, מופרים. הנה, למה אני מחקתי את זה? את הצלצולים האלה, עכשיו יהיה בסדר. אז בקיצור, אז H זה V0 פלוס V חלקי 2 כפול T. הנה, זה H, עומק של השלג, וכדור שוחרר מגובה H. 1, 2, 3. פה מהירות 0, פה נגיד
V0 שלנו, כן? ופה גם כן היה V0 ששווה ל-0, V0, 0 זה V0, 1. אוקיי. זה כאילו מהירות המקסימלית. דווקא בוא למצוא אותו. מהירות המקסימלית. ופה אני רושם V0, 1. בסוף V0. אוקיי. זאת אומרת V0, 1. אנחנו עוד פעם מחפשים H. זה בעצם V0, 1 בשנייה חלקי 2, A. זאת אומרת, V0, 1 זה שורש, זה 1, אתם זוכרים, 8.8, זה 2, H, A1. בואו נעשה חישוב. אחרי חישוב אנחנו מקבלים 13.266 מטר בשנייה. אוקיי, זאת אומרת V0,1 יש אצלנו. עכשיו אנחנו כן יכולים למצוא זמן T. הנה אני הולך לפה. מכאן אני הולך לפה, אז זמן T זה בעצם 2H חלקי V0,1. 2H זה 1.6 וחלקי 13.266. מחלקים מקבלים 0.12 שניות. זאת אומרת פה 1.62. ну, 1.5 плюс 0.12. זהו! פניתי לשאלה. ושאלה אחרונה, היי, סרטט גרף, המהירות כפונקציה של זמן, כאשר הכדור נע באוויר ובשלג. בסדר? עכשיו קל ופשוט. אני מוחק פה הכל. הנה. פה זמן T בשניות. פה ככה. יש שני אפשרויות, אז אני אעשה את זה ככה, בסדר, פה V, V מטר בשנייה, פה T, ואני מצייר גרף באופן איכותי, בלי קנה מידה, כדי להבין על מה מדובר, אז זה פה 1.5, פה 1.62, ומה קורה? תוך 1.5 שניות, גוף ממנוחה, אתם זוכרים, כן, מגביר את המהירות. זאת אומרת, תאוצה שלו 8.8. בסדר גמור. שאלה, עד איזה מהירות גוף הגיע? תוך 1.5 שניות, אז V שווה V0 פלוס AT. אבל בהתחלה זה מהירות 0, נכון? זאת אומרת, אני צריך 8.8 להכפיל ל-1.5. ואני אקבל כמובן 13.266, אבל בגלל שאנחנו מעגלים פה, כן, זה יוצא 13.2 מטר בשנייה. זאת אומרת, אנחנו פה עושים 13.2, בבח, הנה, זה הגרף. פה 1.5 שניות. יפה. מה קורה הלאה? אחר כך גוף צ'יק צ'ק עד 1.62 מעיד כדי שלעצור. זהו. זה כל הגרף. קל ופשוט. שיפוע חיובית, תוצאה חיובית, שיפוע שלילית, תוצאה שלילית. בבקשה. רוצים לבדוק מה שיפוע פה? אין בעיה, מה אנחנו צריכים לעשות? מינוס, כאילו, 0 פחות 13.2 חלקי 1.62 מינוס 1.5, עושים חישוב, וכמה מקבלים? מינוס 110 מטר שנייה בשנייה, אז זה סתם, אני עשיתי את זה. זהו, פתרתי כל הבעיה.
ועכשיו, כמו תמיד, אני רוצה להזכיר שאתם לומדים פיזיקה בערוץ הכי טוב בעולם, ערוץ אלי גור. אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי, אני מבקש להירשם כמובן, ואני מבקש, תנו לי לייק, בבקשה. תודה רבה, כל טוב, ולהתראות.